תודה. כיף. אני אומרת שהבחור הזה פותר עכשיו מהעבודה שלו. תראה איך הוא הפוך מהוויסקי. אני אומר ש... שמה? שהילד של השכנים מפריע לו לישון, ובגלל זה הוא בא לפה כל הלילה. מקורי. טוב, עומר. אני הולך לנסות את מזלי שוב. מה תיתנו לי להזמין אותך לבירה? בעיקרון אני מחפשת או שותף או שותפה, זה ממש לא משנה. זהו, הדירה ממש חמודה, אתם מוזמנים לראות. ואם אתם מעוניינים, אז בואו לדבר איתי. סתם שאלה, תגידי, למה בחר דווקא בי? סתם, לא יודעת. כל מיני דברים. אז מה, תבשתי אותך? היי. היי. זה השכר הדירה. תודה. אז מה, משמרת קשה? כן, הרבה שעות על הרגליים. אבל אי אפשר להתלונן כשיש עבודה. יואו, אני ממש מצטער. אני בטח לא רגילה לרגלי אכילה כאלה. אני אפילו שאלתי אותך, אם רוצה שאני אזמין לך גם ענה, אני מצטער. מה פתאום? אתה לא צריך לשאול. בטח שכן. אם היית מזמינה, היית רוצה שתציעי לי גם. אז אין לך מה לדאוג, אני מעדיפה שלא להזמין אוכל מבחוץ. את רצינית? אחד הדברים שהכי אהבתי לעשות, זה לשבת עם חברה שלי על הספה, להזמין ביחד אוכל ולהתקרבל. תודי שגם את מתה על זה. האמת שאף פעם לא עשיתי. לא עשיתי לזוגות, איך לא? לא יודעת. לא היו לי הרבה הזדמנויות. והבחורות הלא זורמות, אה? מה זורמות? סתם, לא היה לי עבר מזהיר עם בחורים. ולמה זה? לא יודעת, סתם. לא לכל דבר יש סיבה. הנה, את רואה? אמרתי לך, הסוודר הזה נראה מעולה על כל אחת. קחי, עכשיו תורך למדוד. טוב, על הגוף שלך הכל נראה מעולה. וואי, ממש מצטער, ראיתי שאת בבית. לא אמרתי לך שזה נראה מעולה. אני רוצה להתלבש. אני רוצה להתלבש. כן, מה, כבר שכחת אותי?
נו, אז איך אני מסדר לך איזה בחור? מה, אנחנו בתוכנית שידוכים עכשיו? אם היינו בתוכנית שידוכים, אז הייתי מבין למה היה לך בחור ובגלל זה יש אותי פה. בתוכניות שידוכים, אף אחד לא מנתח את הסיבות. אוקיי, אז אנחנו לא בתוכנית שידוכים, אבל אני יכול להבין מה הסיבות שהיה לך בחור. אני לא יודעת אם זה רק אצלי, אבל... אני אף פעם לא בטוחה, אני לא יודעת. את מה אני חושב? אני חושב שהבעיה שלך זו את. את לא שלמה עם עצמך, את מפגינה את זה. את כל הזמן מתעסקת במה חושבים עלייך, ובגלל זה את מפחדת מרומנטיקה. זה ניתוח די מעמיק בשביל מה שאתה חושב. מה זה מעניין אותך איך אני מרגישה? כל אחת יש את הסריטות שלה. מה את חושבת, שאת דובה? בגלל זה את לובשת חולצות גדולות? שיחה אתמול. אולי התקפתי אותך. אולי? דה, דיברנו על דברים רציניים פה. דה, זה בא ממקום טוב. מיקי ואני... אולי אתה צודק. מיקי? לקוח קבוע בבר. חבר די טוב שכבר מזמן היה בינינו מתח מיני. אבל לא יודעת, סוף סוף הייתה הרגשה שזה מתפתח. ואת בטח עצרת את זה. אמרתי לך, את חייבת להתחיל להיפתח יותר. את חייבת סוף סוף להכניס מישהו לחיים שלך שהוא לא השותף שלך. אתה לא מבין? ככה אני. אי אפשר לשנות בן אדם ברגע. אז יש לי בעיות. אם יש לך בעיות, את חייבת לפתור אותן ולהתחיל לשנות דברים. מה הסיפור הזה שלך לנסות לשנות אותי כל הזמן? ככה אני, וטוב לי. אמור להביע, אתה נורמלי? זה דווקא הצד די טוב. אולי ככה תרגישי בנוח עם הגוף שלך. תסתכלי על זה בצורה אובייקטיבית. 247 גולשים מרגישים מאוד בנוח עם הגוף שלך. מה הקשר? מה, הכל בשביל לשנות אותי? מה, אל תשחק אותה כאילו עשית את זה בשבילי. מה אני אמורה לעשות עכשיו? שאלת אותי? אני חושב שמפה יהיה לך רק יותר טוב. תשלימי עם עצמך. אולי מחר נראה אותך עם מיני שחורה וסקס. מה, נראה לך שזה הזמן להיות עכשיו ציני? Thank you.
עומר, תקלטי את הבנות. יכול שזה נראה הכי מפגש תיכוניסטיות כאלה? אפשר לקלוט את כל הטיפוסים. טוב, עומר. נראה לי, אני אנסה את מזלי שוב. אולי... מה אני יכולה לזמן את אוכל ביום? יש לי רעיון יותר טוב.